אתיופיה בישראל, אדם שפגש את דוד באחד מתחנות חייו, וכמו רבבות ואלפים חייו השתנו. אני מבקש מהקייס אליהו לעלות כאן, ראובן אליהו, ראובן איילי, בכבוד רב. ערב טוב לכולם. אני מאוד מבקש, מתרגש, לדבר על השר שיכון, השר החוץ, דוד לוי, מנהיג אמיתי. אני מבקש מכולם לעמוד בבקשה לעילוי נשמתו. לפי מסורת יהודי אתיופיה אני רוצה לעשות לו תפילה. משה בוא אליי. תרגיש. وسمكان እግዚአብሔር በአማን መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን አዶናይ ንጉሠ ነገሥት ወታሜር ኮነ ሀዶገነ በአማን መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን አዶናይ ንጉሠ ዘላለም ዓለም ንጉሠ አንተ ባቤትከ በአማን መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን ወሬዛ ኃያል አዶናይ ወኃያል መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን መሐሪ ወመስተሳለ አዶናይ በአማን መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን የዋህ ጻድቅ ወኄር ወንጹሕ አዶናይ ወጻድቅ ወንጹሕ መሐሪ ወመስተሳለ ወሰመካን እግዚኦ በስምከ አዶናይ መሐሪ ወመስተሳለ አዶናይ አማን መሐሪ ወሰመካን ወንጉሠ ነገሥት አዶናይ መንግሥቱ ዘላለም አማን መሐሪ ወመስተሳለ አዶናይ ለስምከ አረጋዊ ዳዊት ለዊ አባይ አቃርብ ናላሸቤት שר החוץ דוד לוי, שר השיכון. בשנות 80 הייתי עולה חדש, במזרח ירושלים היה לו משרד בקומה שנייה. ממרכז קליטה עתלית נסעתי אליו. הגעתי לשם, המשרד שלו היו השכנים הערבים. התפלתי בשפה ערבית, איפה המשרד שלו? איזה אישה הריעה לי, נכנסתי, השומר שאל אותי, אני בא לשר לבקש משהו. נתן לי להיכנס, הייתי מוזמן, בקומה השנייה המתנתי לו 5 דקות, קיבל אותי עם התסרוקת שלו הפוני, היפה, לכיוון המצח שלו. שאל אותי, מאיפה באת? אמרתי לו, ממרכז קליטה. מה הבעיה? אמרתי לו, אני רוצה לקנות דירה, הבנק לא מאשר לי את המשכנתה. הוא דיבר עם המנהל בנק הפועלים באדר בחיפה, 2 מילים, פתק אחד, למחרת זכיתי למשכנתה. זכרו לברכה, איש מנהיג אמיתי.
אני מתרגש. אני אומר לכם, הילדים, היה לכם אבא. לכולנו הוא אבא. אני מבקש, חיים, תביא לי בבקשה את הדבר הזה. אני מבקש ג'קי אביה, אורלי, בואו בבקשה. טלי. לא, אני רוצה ביחד להניק להם. למה? אין פה הוויה. הנה התזכורת שלו. ושהוא עם ראש ממשלת ישראל, זכרונו לברכה, עם יצחק שמיר, שקיבל את ביתא ישראל יהודי אתיופיה. שר החוץ ושר השיכון, זכרונו לברכה. הילדים, הנכדים, טוב שעשיתם את הכנסת ספר תורה למען אלול נשמתו. מגיע לו. תודה רבה לקייס ראובן. היה לי מהמנהיגים הרוחניים של יהדות אתיופיה. לפני שאנחנו נפתח בפרקי שירה וזמרה את פרק